יכול להיות, נגמר לך הקיום אפילו. עכשיו, השאלה היא, עכשיו, אתה יכול להגיד, אוקיי, שאלתי את השאלה, אבל לא שאלתי במקום הנכון. מה שאני גם מחדד לך, שכשזה לא במקום הנכון, גם השאלה היא לא נכונה. עכשיו, למה זה חשוב מה שאני מחדד לך? אתה הבנת מה אמרתי? כן. לא הבנת מה אמרתי? תעזור על זה. מי יסביר לו? תסביר לו. לא, את המשפט האחרון, המילה, המשפט האחרון לא... לא, המשפט האחרון לא... אמרת שמהמקום הנכון, אתה יכול לשאול את השאלה... יש פה שני תהליכים, שכל ורגש. מי בסוף יחליט מה יקרה איתך? מי בסוף יחרוץ את גורלך? השכל לא רגיש. אתה יכול להגיד, תקשיב, לא משנה מה תשאל בשכל, בסוף משנה מה תרגיש. אם תרגיש שאתה מאוד רוצה את התשובה, מאוד רוצה לדעת האמת, תיגאל. אתה אגיד, לא, לא אכפת לי מה תרגיש. בסוף תשאל את השאלה הנכונה, תבין אותה בשכל, תיגאל. זה בסוף השאלה. עכשיו, עכשיו אותך במה השכל. אתה אומר, תעזור, לא משנה, שכל, אני גם מה אתה מרגיש. מה הבעיה בגישה הזאת? היא נכונה, אבל מה הבעיה בגישה הזאת? שאז אתה אומר, טוב, אז איך אני ארגיש יותר? אז מה עשינו לזה? אז אני אחכה, אני ארגיש. איך אני ארגיש? אני אומר, לא, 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 תחזור חזרה לשכל. אם אתה תבין יותר, אתה גם תרגיש יותר. ואם אתה אומר, אני לא מבין, תנסה להרגיש. תנסה להבין למה אתה לא מרגיש. או תנסה להרגיש את מה שאתה מבין. תנסה להבין למה אתה לא מרגיש, או תנסה להרגיש את מה שאתה מבין. אני לא מבין מה אני צריך להבין בכלל. מאוד פשוט, אתה לא צריך להבין כלום. אתה צריך לבדוק מה אתה מבין, לבדוק מה אתה מבין, לנסות להבין מה אתה מבין. זה לא מה אני צריך להבין, אתה צריך להבין יותר טוב את מה שאתה כבר מבין. לקחת מה אני מבין על העולם, אני רוצה להבין את זה יותר טוב. למה? כי בסופו של דבר כל התחושות, רגשות, קונפליקטים, הם בתוך מה שאתה מבין. אתה מבין משהו, וממנו יוצא תחושות, רגשות, קונפליקטים, סיפורים. עכשיו, מה שעליך לעשות, זה לא שאתה צריך להבין משהו מסוים. צריך להבין את מה שאתה כבר מבין. אוקיי, מה אני מבין? אני מבין שאת זה אני אוהב. אוקיי, אני מבין שאת זה אני שונא. עליך להבין את, את, את מה שאתה מבין. להגיד, אוקיי, מה זה אומר אני אוהב? מה זה אומר אני שונא? זה לא מה עליי להבין. זה לא שזה משהו צריך להבין את זה. מה אתה מבין? אתה מבין שיש פה שולחן, אתה מבין שאין פה פיל. אוקיי, אני רוצה להבין יותר טוב. כשאני אומר שיש פה שולחן, למה אני מתכוון? כשאני אומר שאין פה פיל, למה אני מתכוון? כשאני אומר שאני רוצה, למה אני מתכוון? כשאני אומר שאני לא רוצה, למה אני מתכוון? כשאני אומר שיש פה משהו, למה אני מתכוון? כשאני אומר שאין פה משהו, למה אני מתכוון? אתה צריך להבין יותר טוב את מה שאתה מבין. עד שלא יישאר מה להבין. שאתה אומר, הבנתי ואי אפשר להבין יותר. וזה יקרה רק שתגיע למהות, ואז במהות לא תהיה שום שאלה, כי תבין משהו חדש או לא יהיה שום קונפליקט. הבנו את זה? כשאלה? כן. גם יש דיבה שלומי. נכון שצריך בספר גם כן להגדיר איזה משהו. מי אמר שצריך להגדיר משהו? לא, אני אומר, לגבי השאלה, מה שאתה אמרת. אבל השאלה היא אולי רשימה של 50 שאלות. אותה. אומר, יכול להיות שספציפית צריך לשאול שאלה מסוימת. אז השאלה מסוימת יכול להיות שאלה של 50 שאלות, 50 שאלות זה כולן טובות, נתן כשאלה. זה גם, לא, אני מסביר, בסופו של דבר, כל השאלות נועדו, בסופו של דבר, כל השאלות נועדו להביא אותך לדבר אחד בסיסי. שמול עצמך, תנסה פעם אחת להיות מספיק ישר עם עצמך, לבדוק, פעם אחת לנסות להיות ישר עם עצמך, ואז לראות מה יקרה. במילה מסוימת. אתה שמעת מה אני אמרתי? כן, כן, מה זה? רגע, רגע, מה אתה חושב? אתה הבנת מה אמרתי בכלל? מה אמרתי? בסופו של דבר, תנסה להיות אמיתי, פעם אחת אמיתי עם עצמך. אני לא אמרתי את זה. מה אני אמרתי? אני לא אמרתי, תנסה להיות אמיתי עם עצמך, אמרתי משהו אחר. אמרתי שבסופו של דבר, כל הסיפורים שאני מספר כאן, וכל הסיפורים שאתה מספר לי כאן, כל הסיפורים, בסוף הכל נועד להביא אותך לרגע אחד ספציפי, שאתה תהיה אמיתי עם עצמך ברמה שאין יותר אמיתי מזה, ברמה שאתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, לא אכפת לי איזה אמת זאת, אתה רוצה לדעת משהו, ואני לא מניח שום מנחה לעשות קודם, ופעם אחת לראות את הדברים כפי שהם, בלי לפחד ממה תהיה התשובה או מה יקרה לי, זה כל מטרה. לא אכפת לי מה, אתה רואה את הקיר הזה? שתשאל את עצמך, האם יש פה קיר, אבל תשאל את השאלה הזאת במקום שאין לך שום מעדפה אם יש פה או אין פה קיר. זה הכל מה שצריך. פעם אחת,
ותשאל שאלה אחת בלי שום אינטרס. וזה הכל. אז זה לא משנה מה אתה שואל בעצם. לא, זה כן משנה מה אתה שואל. אני מסביר לך גם מה השאלה שאתה צריך לדעות. באופן אמיתי, וזהו, לא משנה מה. כן, כן, בסדר, בסדר, נכון. אבל מה שאני אומר, שבסוף, בסוף, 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 פעם אחת תנסה לשאול משהו במקום אמיתי. ולאן זה יוביל אותי? שלא תהיה לך שום שאלה. אתה תגרה כסף, פתאום אתה יש שום שאלה, כי אם אתה תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, כל הקשקש שיש לך בראש תמחק. מה יקרה אחר כך שלא יהיה לי שום שאלה, וישעמם? לא, אבל זה לא, זה לא. זה לא נכון. גם זה ייפטר לך. גם מזה קיבלת פטור, מכל המחלות וגם המחלה הזאת. אוקיי. 100%. סגן סמור כזה. יותר מזה. אלוהים, אלוהים זה האמיתי אפילו. איך אפשר להגיע לזה? אי אפשר, זה נראה לי מטורף, כאילו. בתהליך של להיות אמיתי עם עצמך. אני אומר לך שבסוף, יש רגע מסוים, שאתה שואל שאלה, שיש בסוף, בסוף, בסוף רגע מסוים, שאתה שואל שאלה, ושאתה באמת רוצה לדעת את האמת, ושלא אכפת לך מה תהיה התשובה. אז עד עכשיו השאלות שאנחנו שואלים, מה הן לא נכונות, לא לשאול אותן? לא, אתה שואל שאלות, אני אמרתי משהו אחר, שתשאל יותר שאלות, אבל תתכוונן לא רק לשאלות, לשאול שאלות, תנסה לראות איך השאלות משנות אותך. איך השאלות גורמות לך ליותר אמיתי. אני חייבות שאתה מוציא שאלות. בסדר, נכון, כי אתה מכריח את עצמך. אני חייבת גם תשובות. נכון, אבל אני אומר, המטרה היא, זה לא שתשאל למה זה פה, האם זה פה, מי זה פה. השאלה היא שבסוף, תשאל את עצמך רגע אחד, אני בכלל בטוח במשהו. ואז היא גורר לך כל השאלות במחה אחת. כן? כן. הנה, אתה בטוח במשהו? תשאל את עצמך עכשיו, אתה בטוח משהו? אני מסרות עכשיו בקלות. אתה בטוח בזה? לא. אני לא בטוח בכלום. אתה בטוח בזה שאתה לא יכול בטוח בכלום? אתה בטוח בזה שאני מלבל עכשיו? בזה אני בטוח. אז הנה, לכן לא אצליח לך. אם אתה תשאל את עצמך פעם אחת, מה אני בכלל יודע פה? אם אתה שואל את זה ברצינות, במכה אחת כל מה שאתה יודע ממך, כאילו כל מה שלימדו אותך לקרוא, לכתוב, שפות, שיש פה קיר, איך קוראים לך, מה אתה רוצה, הכל ימחק מהמוח. כאילו משנה פאזה, מה? איזה משנה, אני אומר לך, זה מוחק הכל. זה כאילו כל מה שיש לך במוח נמחק, במכה אחת. אפילו אפשר לדמיין את זה. אז הנה. אפילו לא צריך לדמיין את זה. שמת לו אמר. הוא התחיל באי אפשר, אחר כך הוא אמר, אני לא מצליח. כלומר, אי אפשר לדמיין את זה. אחר כך אני לא מצליח. לא, אמרתי לא, אמרתי אפילו אי אפשר לדמיין את זה בשביל. אמרת אפילו, אי אפילו משנה, אבל אמרתי אי אפשר באופן כללי. כן. אחר כך אמרת אני לא מצליח. כן. בסדר, זה מה שאמרתי. בסדר, אמרתי לא יותר רבי. קודם אמרת באופן כללי, אי אפשר לדמיין את זה. אי אפשר, אפילו אי אפשר. ומה ההרגשה תהיה אחר כך? אחר כך קיבלת פטור מהשאלה הזאת. לא נמצא.